את אבא של הבן שלי לארץ. אני רק מנסה להביא אותו לבר מצווה של הבן שלו, ושיכיר אותו לפחות בפעם הראשונה. אוי, אוי, אוי. להביא 30,000, להשיג 30,000, גם אם אני אהפוך את האדמה ויתהפך פעמיים, אני לא אמצא 30,000. אבל אם ככה לא תביא הבן שלו, לא יתנו לך. מה זאת אומרת לא יתנו לי, כאילו? עידן, הנה הבא, ממה. אבא, רגע הזה. אבא, איזה מוזר. אבא. Je ne veux pas mourir jusqu'à ce que je vois mon petit-fils. Il va à Real Madrid, oui. Il va à Spa, en Espagne, il va en France, il va partout. Idan, giorno toclomati. Je mors à la règle, je suis le chazab, baba. Idan, il m'a dit ma mère, je ne sais pas si je ne peux pas aller. Je ne sais pas si je ne peux pas aller. Toi, tu es là, Israël. Oui. Tu es là. מה אבא שלי עשה קעקוע? שאני לא נגד דמי. שווה, תמיד נשיף. To our nation, the Jewish people, it's forbidden to make a tattoo. מגיע ממדינה מעולם שלישית, ושאין לו כלום אחריו, אדמה חרוכה, והוא יודע איזו הזדמנות נוצרה לו פה, כאילו פז, כאילו? למה אני לא אקפץ על העגלה? תשתו, בני, הנה עוד פעם. Tu penses à autre chose, sauf l'amour.